יו מגי, שמעת שיש מקום חדש שקוראים לו Headspace? לא, מה זה? מקום שבו מדברים על כל מה שבראש שלך. על הכל. בטח ידידיוש, כל מה שעבר עליך. הרבה עבר עליי. אני בעיקר זוכרת איך הרגשתי אחרי הפרידה הראשונה שלי. וואי, אימא'לה, הייתי אובססיבית בטירוף. הייתי בטוחה שזה לא ייגמר לעולם. על זה שקינאתי באלה שהכל הולך להם ויש להם מלא חברים. על זה שלא נראיתי כמו שאר הבנות. ואכלתי סרט. אני נגיד הרגשתי הכי סתומה בכיתה. בוא נגיד שהטיול השנתי היה הסיוט של החיים שלי. זה כל כך תסכל אותי. זה מה שהכניס אותי לדיכאון. לא היה לי ממש את מי לשתף. הייתי צריך שמישהו ישים על מה שעובר עליו. לי ממש לא היה עם מי לדבר. אני הייתי ביישן בצורה קיצונית. רגע, מה, כאלה דברים? לגמרי, מקום שאפשר פשוט לבוא אליו ולדבר על הכל. על מה שקורה בבית. על מי שאני? על בדידות? על הכל. Headspace, מדברים על מה שבראש שלך. זה בדיוק העניין. רגע, כמה זה עולה? חינם, אפשר פשוט לבוא.